לחשוף בפניכם את אתר הגרעין בנתנז שתקפנו מוקדם יותר. בשעות האחרונות תקפנו את אתר העשרת האורניום הגדול ביותר באיראן, בטווח 1,500 קילומטרים ממדינת ישראל. מתקן זה שימש את משמרות המהפכה לקידום הפרויקט האיראני להשגת נשק גרעיני. כפי שניתן לראות, האתר ממוקם במרחב נתנז. באתר, מרחב תת-קרקעי המכיל אולם העשרה בעל מספר קומות, ובו צנטריפוגות, חדרי חשמל ותשתיות תומכות נוספות. תקפנו את המרחב התת-קרקעי ותקפנו תשתיות חיוניות נוספות באתר, המאפשרות את רציפות תפקודו. פגענו משמעותית באתר הזה. הבוקר הודענו על חיסולם של שלושת המפקדים הצבאיים הבכירים ביותר של המשטר האיראני. כעת, בנוסף, ניתן לאשר כי במהלומת הפתיחה המשולבת תקפנו את אמיר עלי חאג'י זאדה, מפקד חיל האוויר של משמרות המהפכה.